מעומק הלב. ועכשיו, צופים וצפות יקרים, קהל יקר, אנחנו שמחים וגאים להזמין יוצר, זמר, אחד שהפסקול שלו מלווה אותנו כל הזמן, כל יום, כל השנה. ובמיוחד בתקופה האחרונה, בפרשות האחרונות, צפים יקרות, צפים יקרים, אנחנו שמחים וגאים להזמין את יונתן רזל! יונתן! יונתן! תקשיב, יונתן, ניצחת אותו, אתה יודע למה ניצחת אותנו? כי כל פעם, שמגיע הפרק הזה של עשיו ויעקב, והם, אני מודה לך, אבל לא צריך אותך כל הזמן, אתה גם ככה משהו לי פה על הראש, תירגע קצת, לא צריך לגן כל הזמן. תשמע, הוא, מאיפה אתה מכיר אותו? כמה הופעות? מערוץ 20 אני מכיר אותו בעיקר. ערוץ 20, תראה לך, בזה שיש ערוץ 20 שאפשר להופיע, אתה יודע. אם אין ערוץ 20 לא היינו מופיעים בכלל. לא נכון, אחי. חזרתי בשלוש לפנות בוקר מהופעה ענקית, בקפסולות, תלמידי ישיבות, חבר'ה, חתונות, שמח, עודו לשם כי טוב, חנוכה שמח! אבל בידי האומה, אתה יודע, זה רק בזכות ערוץ 20. רק בזכות הקדוש ברוך הוא. תשמע, יש לך שיר כזה גאוני, שכל פעם שנגיע לפרשה של עשיו ויעקב, תמיד נזכר בך, לעולם ועד. אני חושב שנזכר בעיקר בקטונתי. אני מרגיש שהברכה המיוחדת של השיר הזה בגלל המילה הזאת, קטונתי, שעם שלא שלי כמו מהתורה. שעם ישראל מתחבר לזה, אני יודע שיש הרבה דברים להגיד עלינו, חושבים את עצמנו, זה. אני חושב שכל אחד, המילה הזאת, קטונתי, תשבת לו טוב על הלב. קטונתי בכל החסדים, השם אנחנו יודעים כמה אתה טוב, כמה אתה מרחם, כמה שפע אתה נותן, ואנחנו, לעומת הדבר הזה, כלום. אתה יודע, זה שיר שתמיד מתאים לכל מצב, בכל מקום, בכל חג, בכל אירוע. חוץ מהרקדות, בוא נגיד, אבל... אמרתי לך, זה מדהים דרך אגב בעיניי ש... משפט כזה שהוא בעצם כל כך עתיק, הוא כל כך רלוונטי, אתה מבין? ובאמת, גם סבא שלי שסיים את החיים שלו, זה המשפט האחרון שהוא אמר, קטונתי מכל החסדים, וזו מתנה, זכות גדולה, זכות גדולה. תשמע, זה חנוכה, זה חג של שמחה, חג של ניסים, כאן ערוץ 20, איך אנחנו הולכים להקפיץ את כל הצופים בבית? זו המתנה של ערוץ 20, אתה להם עכשיו. אז קודם כל יש פה ברוך השם צוות לא נורמלי, כמו שאמרתי לך יש פה את אביחי עם תופף. התופף הזה אני מת עליו, הוא כל הזמן מנגל לי מאחורה. שום דבר לא בראש, לא נכנס לך כלום, אתה יודע, הכל... ובאמת זה יהיה שילוב אני חושב, של מצד אחד דברים של הלב, דברים מוכרים, כמו שאמרת קטונתי ועוד שירים חדשים, לחן שיצא לי מול האורות של מעוז צור, יש פה גם הפתעות, כל מיני זמרים אחרים שהצטרפו, וכן, תהיה פה גם הרקדה ויהיה פה שמח, ואני זוכר מהפעם שעברה שהייתי פה, בסוכות, שבאמת הלכתי ברחוב, אנשים אמרו לי, יונתן, היום שידורים הזה שהיה בערוץ 20, ישבנו בבית, רצינו לרקוד, זכרת אותה שואבה, ורקדנו בסלון עם הילדים, הרבה אנשים אמרו לי את זה, אז גם הפעם אני מקווה, תודה. יונתן, תשמע, זה הקסם של ערוץ 20, למרות שהעולם פה הוא בעצם ריק, אנחנו באשליה שיש פה קהל גדול, ואין פה בכלל קהל, אבל בבית יש המונים, אלפים, מבחינתנו הם פה איתנו, ואנחנו הולכים להקפיץ להם את הלב, את הנשמה, כחנוכה הכי גדול שהיה פה אי פעם. אגיד לך, יש בזה משהו גם בשביל אומן, לעמוד מול אולם, לא הייתי קורא לזה ריק, יש פה ברוך השם סאונדמנים, צלמים, צוות, אבל נקרא לזה ריק, יחסית לפעמים שהופעתי פה והיה מלא. אבל יש משהו גם בעניין של קטונתי שהוא מתאים, אתה יודע. אני חושב שבכלל, העניין של האומנות, כל אחד מאיתנו שהיה רגיל לקפוץ מול, לא יודע, 1,000, 11,000 וכולי, למדנו קצת את המקום הזה של השיר, אתה יודע, אל החלל, לשיר אל הילדים, לשיר אל האנשים שאתה יכול לדמיין שהם שם ויושבים בסלון, וגם, דרך אגב, יש משהו בכל הזומים האלה, שישבתי לפעמים מול, אתה יודע, 100 מסכים קטנים כאלה, ואנשים מפצחים גרעינים, ששוטפים את הרצפה, אנשים, אתה יודע, יש כאילו, אתה מרגיש בטוח, אוקיי, עם כל הכבוד, חי יונתן, קטונו. אז זה גם היה שיעור טוב, אתה יודע. איזה כיף, הכל נכון, קטונו, אבל בכל זאת, אנחנו קטונו לידך, אתה גדול הגדולים, אתה יוצר ענק, אנחנו אוהבים אותך, ואשתי לא פחות, תדע לך את זה, והיא לא אוהבת כל אחד. יונתן רזל, גבירותיי ורבותיי, בהצלחה, אוהבים אותך!
החושך לגרש, דנו כמה צלילים ואש, כל אחד אור קטן וכולנו אור איתן, סורה אז זה חג שמח.